פתאום נכבטה המוזיקה. הייתן זה מעלינו, השוק מילה. כל טוב, די, אלו. יואו. לאוטו. מה קורה פה? כאוס, כאוס. כאוס זה ענק. פשוט כאוס. ואני רואה חברה דרך החלון, אני אומרת לה, מה קורה? היא אומרת לי, ירו עלינו, והיא מורידה את הראש. ואני כזה, מה? מי ירה עליכם? מה זאת אומרת? על מה את מדברת? ואז החבר שלה יוצא מהרכב, ומתחיל לצעוק, ריססו אותנו, ריססו לנו את כל הרכב. זה בערך השלב שהתקשרתי למשטרה. היי, תקשיבי, אנחנו נמצאים איזה 2,000 איש בפרדסים, היינו בנובה, במסיבה, בעוטף. איפה הייתם? בנובה, במסיבה. בנובה. ואנחנו כולנו פה בשטח רצים, ואין פה משטרה ואין פה חיילים. אני שולחת לך הודעה